תכינו ביסקוויט שוקולד טעים, או בקיצור, עד חצות בגרסה ביתית. מערבבים יחד במיקסר חמאה וסוכר. מוסיפים חלמון וממשיכים לערבב. מוסיפים קמח, קורנפלור, קינמון ומלח, ומערבבים עד שמתקבל בצק אחיד. משטחים ועוטפים בניילון נצמד. כשהבצק קר מוציאים אותו מהמקרר ומרדדים דק. חותכים לריבועים ומחוררים קלות במזלג. מחממים תנור ל-170 מעלות במצב טורבו. עופים כרבע שעה עד להזבה. ממיסים את השוקולד עם השמן במיקרוגל ומערבבים היטב. יוצקים את השוקולד המומס לתוך תבנית ומטביעים בתוכו את הביסקוויטים. חותכים לריבועים רק לאחר שהשוקולד מתייצב במקרר. אוכלים ליד הקפה, אפשר אפילו גם אחרי חצות, נסו את זה בבית.